כל עניין של הכנה, מה הכוונה? תאר לך, אתה הולך לראיון עבודה. אתה מגיע לראיון עבודה, אחרי 5 דקות שאתה יושב אצל המראיין, הוא מדבר איתך, מחליף איתך כמה מילים, הוא מתפרץ אליך, יחד אחד, ושוטף אותך, תהיה בריא. איך תרגיש? איך תרגישי? אתה תיפגע, אתה תיעלב, תתעצבן, נכון? לגיטימי. מה היה קורה אם הייתי לוקח אותך לשיחה 2 דקות לפני שאתה נכנס לראיון? אומר לך, תקשיב, אתה רואה את המראיין הזה? הוא לא מאה, אוקיי? הוא לא בקו הבריאות לגמרי, הוא פה בגלל אבא שלו. אל תתרגש, אחרי 5 דקות הוא מתפרץ. לא משנה מי תהיה, הוא מתפרץ. לא פעות קשר וכוס חמורות. ואתה נכנס לראיון עבודה, ואחרי 5 דקות הוא מתפרץ אליך. יחד, יחד! נו, איך אתה מרגיש עכשיו? אתה צוחק, לא? ודפוק, בוא נערב צדק. זאת אומרת, בכלל לא קשור להתפרצות של הבן אדם, אלא איך אתה מגיב. ואם אני מכין אותך ואני אומר לך, תקשיב טוב, יקירי, אם, רק אם, המראיין יתלהב ממך, הוא ינסה אותך, כי אתה רוצה עבודה עם קהל, אתה רוצה עבודה עם אנשים, ואנשים הרבה מתפרצים עליך. בואו נראה אם תהיה מסוגל, ורק אם הוא יתלהב ממך וירצה לקבל אותך לעבודה, הניסיון האחרון יהיה שהוא יתפרץ עליך. אל תתרגש, זה סימן הכי טוב בעולם שהוא רוצה אותך. בהצלחה. אתה מגיע לראיון עבודה ואחרי 5 דקות, יחד, יחד, הוא מתפרץ. נו, איך אתה מרגיש עכשיו? אתה שמח? וואו, יאה, נכון? למה? אתה מבין שהדבר הזה לטובה. זאת אומרת, בכלל לא משנה ההתפרצות, אלא ההכנה שלנו. אם אנחנו נכין את עצמנו, שזה החיים. אנשים לא צפויים, מקרים לא צפויים, תלוי בתגובה שלך למה שקורה איתך. אל תתרגש, אל תיקח את זה קשה. תמיד אפשר להסתכל בכמה אפשרויות. ולהבא, אם מישהו מתפרץ עליך, אם מישהו כועס עלייך, אני חותם לכם, לא טוב לו. הוא עבר משהו. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. וטוב שאנחנו לא במקומו. אז לפחות תקבע איך אתה מגיב. שבהצלחה.